שלום לכולם, פרשותינו פרשות קורח בחלקה האחרון עוסקת במתנות הכהונה. נאמר, וזה לך תרומת מתנה לכל תנופת בני ישראל, נתתי לך, לך נתתי מולבניך ובנותיך רחוק עולם. במושג שנקרא מכירי כהונה, מכירי כהונה הכוונה לכהן, שאתה רגיל לתת לו את התרומות ואת המסעות, את מתנות הכהונה. יש איזה מעמד לאיזושהי מעין הוראת קבע לאותו כהן. משנה בגיטין בדף למד אומרת, המלווה מעות את הכהן ואת הלוי ואת העני, להיות מפריש שם מחלקה, מפריש שברזקת שם קיימים, ואין חושב שממת הכהן או הלוי או הישיר העני. זאת אומרת, אדם מלווה כסף נניח לכהן, הוא יכול להוריד מהחוב את להפריש תרומות ומעשרות, במקום לתת לכהן, לשמור את זה לעצמו, מה שמגיע לכהן, וככה לקזז את החוב. שואלת הגמרא, ואף על גב דלעתו לידי, הרי עוד, איך יכול להיות שישראל מקזז מהתרומות ומעשרות, הרי זאת לא בא ליד הכהן, התרומות צריכות יכולה להגיע ליד הכהן, ואז זה שלא, ואז אפשר להעביר את זה לישראל. איך מראש הישראל מקזז את העניין? אומרת הגמרא, אמרה ומכרי כהונה ולוויה עסקינן. שמואל אמר מזכה למדי אחר, אולה אמר, המני רבי יוסי, עשו את שאינו זוכה כזוכה. נתחיל מהתירוץ השלישי, רבי יוסי אומר, נכון, יש פה תקנה מיוחדת, באמת, אין פה, כל עוד לא הגיע ליד הכהן, הוא לא זוכה, פה עשו תקנה מיוחדת שעשו את שאינו זוכה כזוכה. אבל הטעם הראשון, שזה מה שאותנו מעניין של רב, אומר לו, מדובר כאן במכרי כהונה. מה זה מכרי כהונה? מה שאמרנו? אתה רגיל לתת לכהן מסוים דווקא את התרומות והמעשרות. יש לך מניית קבע, הוראת קבע. ולכן, כיוון שיש פה הוראת קבע קבועה כל הזמן, אז כלפי אותו כהן אתה יכול לקזז לו אם הוא חייב לך כסף במקום אחר. כי תמיד זה הולך לאותו כהן, ומילא אפשר לקזז את התרומות והמעשרות על חוב שאותו כהן חייב לך, גם אם התרומות ומסעות עדיין לא הגיעו לידי הכהן. מסביר הריטב"א, פירשו בירושלמי דווקא במלווהו עכשיו, משום תקנת כהן או לוי, דהוודאי אינו מן הדין, משום תקנה במכירי כהונה, אז כי המקום כהונה מזוכים פירות מן הדין, על ידי רבנן. אומר הריטב"א, ברור שזה תקנה מדי רבנן. הרי מדי אורייתא, גם אם אני יש לי הוראת קבע כלפי הכהן, כל פעם אני נותן לו תרומות ומעשרות, כל עוד זה לא הגיע לידו, הכהן לא קנה. הביטוי של מכרי כהונה כאילו זה הגיע לידו, נחשב כאילו זה תקנה די רבנן, כמו שכחת, כי מדאורייתא הוא זוכר רק כאשר זה מגיע לידו. כך גישת הריטב"א. במאירי משמע אחרת, המאירי אומר, ושני אלו הלכה הם, וכל שאינה מכרים שרי, וכן לשני אתם לראו לומר, שלקת שכה ופאה אינה בכלל לזה, שאין כאן מכרים ולא זוכים. המאירי טוען לא, התירוץ של מכרי כהונה בגמרא, הוא תירוץ מעיקר הדין. לעומת הצירוץ השני של הגמרא, שמדברים על תקנה דרבנן, עשו את שאינו זוכה כזוכה, זה מתקנה. אבל מכרי כהונה, זה מדין דאורייתא, הוראת הקבע לכהן מסוים, זה כאילו הגיע לידו מעיקר הדין. ככה נשמע בדברי המאירי. איך זה עובד? איך באמת כביכול כהן קבע זה כאילו זה הגיע לידו? רש"י מסביר, כמו איש מת מכרו, רגיל לתת לו את המעשרות, כיוון דמיד דפשיטה לדידוי יאיב, אז חי שאר כהנים דעתיו כמאן דמתי לידי. טוען רש"י, שיבוא באופן הזה, כיוון שיש לי הוראת קבע לכהן מסוים, שאר הכהנים מסיחים את דעתם, הם בכלל לא חושבים לקבל ממני. הם לא, הם יודעים שיש לי כהן הוראת קבע, כי לכל שבט הכהונה, מסיח את דעתו מהתרומות הללו, כי יודע שזה הולך לכהן, כאילו הגיע לידיו. כך הוא מסביר רש"י. אומר אבני נזר, עדיין קשה, אם כך איך הוא קיים מצוות נתינה? עדיין, כל עוד זה לא הגיע, איך הוא קיים מצוות נתינה? אז הוא אומר, כיוון שהוא מכיר אותו ואסור לו לחזור, לא חשיב עוד ממונו. כיוון שיש פה מעין איזה סוג, מה נראה את זה בהרחבה, של מעין הבטחה, כיוון שיש לכהן מסוים, שכל פעם איזה סוג של רוטינה, מעין נדר או משהו בסגנון, שכל פעם נותן לו תרומות ומעשרות, תרומות ומעשרות אותו בן אדם, ממילא, כיוון שזה הפך להיות מעין הבטחה, אסור לחזור, אסור להפר את ההסכם הבלתי כתוב הזה, של לתת לו תרומות ומעשרות. כיוון שיש פה מעין הסכם בלתי כתוב, זה כאילו כבר נתתי לאותו כהן את התרומות ומעשרות. כן? כי אסור לי לחזור בזה, אז בעצם באיזשהו מקום יצא כבר מחזקתי, כבר לא ממוני שלי לגמרי, כי אני רגיל כבר לתת את זה לכהן מסוים. באמת גם האם ריבינה אומר, בישלמה אם נאמר דם המון כהנים, הוא רק אינו מבורר של מי, אסר דעתה יום. אבל אם נאמר שאין לכהנים זכיר, רק מצווה לבעלים לתת, מה מורילה השכת דעת? אם באמת, באמת, אם עדיין הבעלים צריך לתת בפועל, זאת אומרת, מתנות כהונה זה אומר, יש משהו שמכוון לכהנים, בעיקרון השבט, אבל הוא בוחר, ישראל בוחר למי לתת.
נו, אז מה יעזור שכל הכהנים יסיחו את דעתם? עדיין הישראל לא נתן בפועל, גם את זה אחי עזר הסביר, אומר בצורה מאוד מעניינת, שבתנות הכהונה שלהם דין מיוחד. אומר, לגבי נתינה גם על ידי מכירי כהונה, אף אגב דלא מטה לידה הוא נתינה. מדוע הוא נתינה? כי הם שכירות פועלים שאין צריך קניין. ואילו היה כהן אחד בעולם, היה זוכה מדין שכירות פועלים, ולכן גם מכירי כהונה, ממילא זכו מכירי כהונה. אומר דבר מאוד מעניין. כל התמתנות הכהונה, אומר הקצות, במקום מסוים, ברשם ג' שמתנות הכהונה הם חלף עבודתם. כי אין מזכורת על עבודתם במקדש. כיוון שכך שהוא מדין מזכורת, מזכורת לא צריכה קניין, זה מגיע להם. שכירות פועלים לא צריכה קניין. ממילא, ברגע שכל הכהנים מתייאשים, כי יש לי או כהן בהוראת קבע, ממילא זה נחשב כאילו זה הגיע לידי אותו כהן. מדוע? כי זה המשכורת שלו, דייקה שלו. זה מגיע לו, לא צריך אפילו את הנתינה עצמה. ברגע שכולם השיחו את דעתם, ממילא זה הכהן הבודד, שזה, אנחנו יודעים שזה המשכורת, חלף עבודתו של אותו כהן. וממילא זה כאילו, ככה הוא מתרץ אחי עזר, כאילו זה הגיע לידי אותו כהן. באמת, הקצות, אומר את זה בעוד נפקמינה, אומר, צריך לומר כי מה שמגיע לו, החוב הוא מה שנותן לו בעל הבית, אך אינם יזוכה חשו במתות הכהונה ולא במתות הנעים. אומר הקצות, אם באמת מתות הכהונה הם חלף עבודתם, כי אין מזכורת, אז הוא טוען, ניתן גם לתת מתנות כהונה, גם לכהן חשו, חרש שוטה וקטן. זה לא צריך פה להפעיל דיני קניין. גם ילד קטן אפשר לשלם לו מזכורת. אם הוא עבד, מגיע לו מזכורת, הוא יכול לקבל. ממילא, מתנות כהונה, והוא מנגד את זה כנגד מתנות עניים, שפה אני צריך לקנות, צריך שיהיה עני בן דעה, בלקט שיחה ופאה, מתנות כהונה הם יננם, הוא מזכורת לכהן. מזכורת לכהן היא גם בכהן חורש, שוטה וקטן. הנתיבות חלק על זה, שזה דיון גדול באחרונים, וזה רק עוד פעם מחזק את המימד של מתנות הכהונה כאין מזכורת בעניין שלנו, במילא יש פה מעין כבר נתינה בלתיין. עוד סוגיה קצרה שעוסקת בעניין הזה במסכת בבא בתרא. תנו רבנן, הבכור נוטל פי שניים בזרוע בלחיים ובקירה ומוקדשין. כיצד? הניח למביאים פרה מוכרת וילדה נוטל פי שניים. היי זרוע לחיים וקירה יחידה מי. הבכור יש עוד דין הרי של פי שתיים. במה שהוא יורש. אחת הדוגמאות היא גם בבתנות הכהונה של זרוע וחיים וקיבה, נוטל הבכור הכהן פי שניים בירושת אביו. היחידה מעידת ילדי אבו הון פשיטה. אם האבא כהן קיבל את הזרוע והלחיים והקיבה והוריש לבנו הבכור, ברור. מה ישנה מכל שאר הנכסים שהוא נוטל פי שניים? אל אבידי לא עת ילדי אבו הון ראויו. ואין לך גורם, אם זה רק אמור להגיע לאבא שלו, והוא מת לפני שזה הגיע הזרוע אליו, ממילא בזה הבכור לא נוטל פי שניים. יש לנו הלכה שבכור נוטל פי שניים, רק במה שמוחזק כבר לאבא, לא במה שראוי להגיע לאבא. עונה הגמרא, אחר מכירי כהונה עסקינן, ודישחת בחי אבון. מדובר פה עוד פעם באותו כהן של הוראת קבע. זה עוד לא הגיע לידי האבא, אבא מת לפני שהזרוע הגיע לידו, והוא מת, אבל כיוון שזה מעין הוראת קבע, וזה אמור להגיע, הבכור נוטל בזה פי שניים. זה לא נחשב ראוי, זה נחשב מוחזק לגבי זה שהוא נוטל בזה פי שניים. גם פה מאיר התוספות, בכל דוכתא אביד מכירי כהונה מוחזק. כן, באמת זה הופך לגדר מוחזק שנוטל בו פי שניים, כמו שראינו גם בגיטים. ולמה? שזה מתנה מועדת ואסור לחזור בו אפילו בדברים באלמה, ואף על פי שמרצה יכול לחזור בו, עדיין הוא מוחזק. יש איסור על אדם לחזור בו, כמו שאסור לחזור בדיבורו, שאדם מבטיח משהו, מאי נדר אסור לחזור בו, למרות שמשפטית אומר התוספות, הוא יכול לחזור בו ולהפסיק את ההוראת קבע הזאת, כל עוד הוא לא הפסיק ואמור לקיים את דברו בהוראת קבע לאותו כהן, עדיין כל עוד הוא לא חזר בו, הרי נחשב הבכור כמוחזק ממש, כמו שאמרנו מאי נתינה ממש, למה? בגלל האיסור להפר את ההבטחה שלו, את ההוראת קבע שלו, יש ממש איסור לחזור בו, ולכן הוא נחשב מוחזק, ולכן זה נחשב כאילו זה הגיע לידי אותו כהן. קובץ שיעורים באמת מביא את הקצות, וחולק עליו, כן? הקצות הוא מכירי, כי אין אמין בקצות, שבאמת מה שהסברנו עכשיו, שזה מעין מוחזק בגלל הדיבור. אבל, ולפי זה הקצות הסיק, שגם בנשבע לתת לחברו, אסור לחזור בו, יכול למקבל להוריש. גם האדם סתם שנשבע לתת לחבר שלו משהו, וחייבים לקיים שבועה, גם פה בכור ייטול פי שניים, וזה הקובץ שיעורים טוען לא נכון. כיוון דשווה אינה עושה קניין, איך אפשר להוריש? אלא, המכירי כהונה הוא מסביר, גמר ומקני לאלתר, מכל מקום דעתו, בתנאי שאם לא יחזור בו. אומר יותר מזה.
מתנות כהונה זה לא סתם הבטחה, אומר הקובץ שיעורים. זה באמת מתנה ממשית על תנאי. זאת אומרת, זה בעצם, כשאני אמור לתת לכהן, זה בעצם קנוי לכהן בתנאי שאני לא אחזור בי. אבל יש במהן כבר מתנה, גם אם לא הגיע לידו. כן, מתנה מותנית. דעתו להתנות בתנאי שהנותן לא יחזור בו. כן, עד שיבוא ליד הכהן. אבל אם לא חזר בו, באמת נתתי את המתנה, באמת הכהן, אומר הקובץ שיעורים, קונה למפרע משעה שזה כבר אפילו ביד הישראל. כי זה מתנה פועלת למפרע, כי זה הוראת קבע. כן, יש פה מעין מתנה על תנאי בעניין הזה. רב שמואל רוזובסקי קצת הולך בכיוון שונה, והוא אומר משהו בכיוון, מסביר בתוספות, מה זה מתנה מועטת? אינה רק הבטחה, אלא יש בזה למקבל זכות מצווה ממונית, ובית דין לא קופים על כך. ברגע שהפכנו, דברי התוספות שאמר שיש פה מעין הבטחה, זה לא סתם הבטחה, סתם שבועה. יש פה באמת חוב ממוני. חוב ממוני שבית דין לא יכול לכפות עליו, הוא לא יכול להוציא מהנכסים. כן, לא כל דבר, ולכן אפשר לחזור בו. אבל עדיין יש פה חוב שניתן להוריש אותו לבן. זה לא סתם הבטחה. לכן, שבועה לתת, באמת הבחור לא יטול פי שניים. אבל מכירי כהונה זה נחשב סוג של חוב המוני שבית דין לא קופה, ובגללו הבחור נוטל פי שניים. אז ראינו פה באמת מושג של מכירי כהונה, זה מאוד מאוד מעניין, שמת איזה סוג של מת הוראת קבע, למרות שעדיין לא ניתן לגבי הכהן, הרי הוא בעצם כניתן לו, ויש איזו חזקה ממונית בדבר הזה, שבת שלום.